קשה היה שלא לשמוע את הביקורת על מה שמכונה סתימת הפיות בגלי צהל מאז יצאה ההודעה על הפסקת השתתפותו של המגיש והפרשן יעקב ברדוגו ביומן הערב של התחנה הצבאית. אתמול הודחתי מהגשת יומן הערב בגלי צהל. מדובר בהדחה פוליטית ופחדנית שנועדה להשתיק כל ביקורתי ולא כנוע. הבוקר היה אמור ברדוגו להגיש כמו בכל שישי את התוכנית מחשבות בעם עם שותפו להגשה משה שלונסקי, אבל בדברי הפתיחה החריפים שלו, שהיו בעצם דברי פרידה, הוא הבהיר מי מבחינתו עומדים מאחורי המהלך להשתקתו. החלטת בנט, שקד, לפיד, גנץ להשתיק את קולי היא אות קלון לחופש הביטוי שהוא זכות יסוד. ולעזאזל השידור הציבורי, לעזאזל חופש הביטוי. ברדוגו, ששידר על פי עדות נרחפת במשבצת היוקרתית בעקבות התערבות ראש הממשלה לשעבר נתניהו, נהג לתקוף בחריפות את ממשלת בנט, אנשי הפרקליטות והיועץ המשפטי לשעבר על רקע משפט נתניהו. הזזתו מהגשת היומן, שזכתה לנתוני האזנה גבוהים, עוררה זעם בקרב מחנה הימין, זאת הדחה פוליטית, הם אומרים. צריך מידה גדולה של תמימות או התממות כדי לחשוב שלא מדובר בהדחה פוליטית ובסתימת פיות. ואני אחד מישראלים רבים מאוד שאהב לשמוע את ברדוגו ואהבתי גם להתראיין אצלו, ולאחר פיתוריו הודעתי, אני חושב שהייתי הראשון גם שהודיע שלא התראיין יותר לגלץ, שמחתי שהיו נוספים שהצטרפו להחלטה הזאת. ברדוגו תקף בדבריו את המפקדת הזמנית של התחנה גלית אלטשטיין, שמונתה לדבריו בידי שר הביטחון גנץ לבצע תיאור פוליטי בתחנה. ברדוגו היה שיאן הרייטינג גם ביחס לגלץ וגם ביחס לרשתות אחרות. לא משנים סוס מנצח, פורמט של סוס מנצח, אלא אם כן, המטרה היא לא רייטינג, להפך, המטרה היא של הדעות של ברדוגו לא יהיה רייטינג. לפי אלטשטיין, ההחלטה התקבלה כדי להפריד בין החלק הפובליציסטי של השידורים בתחנה לזה החדשותי, את הפובליציסט שהוא זז מתפקידו, זה לא שכנע.